אהלן מור. נעים מאוד. בואי תציגי את עצמך לצופים שלנו. אני עובדת כ-HR בחברת גיימינג. לפני זה עבדתי בחברה שעוזרת לאנשים לעשות הסבה תעסוקתית למקצועות של הייטק. אז ככה הרבה בעולמות של HR וקריירה. אז בואי נדבר רגע באמת על המקום שלך היום כמישהי שמגייסת. איפה לינקדאין פוגש אותך, ובאופן יותר מדויק, מה הפער בין איך שאת מסתכלת על לינקדאין לבין איך שאת מסתכלת על קורות חיים? למה את צריכה גם וגם בכלל? אוקיי, אז קודם כל, קורות חיים זה משהו שהוא מאוד שחור על גבי לבן, והלינקדאין מאפשר לי בתור מגייסת לראות עוד קצת מהבן אדם. מי אתה, מה המקצועיות שלך, ולי כמגייסת להכיר יותר לעומק. אז מור, בואי נצלול רגע באמת לטעויות הנפוצות שאת רואה שאנשים עושים בלינקדאין בבניית הפרופיל שלהם. אוקיי, אז יש כמה דברים שחוזרים על עצמם ומאוד מקשים על עבודת הגיוס וגם העבודה של יצירת הקשר האישי הזה שדיברנו עליו. אז דבר ראשון זה אם אין לך כותרת, מה שנקרא headline, ויש שם שני קווים במקום או לא כתוב כלום, אז זה משהו טוב, בלי פילטרים זה פשוט מרגיע איזושהי חוסר רצינות כזה, כאילו רגע, אתה הגשת קורות חיים למשרה הזאת, כאילו אתה אפילו את הדבר הזה לא הקדשת, וגם אם אתם לא עובדים בתחום ויכולים לשים HR, אז זה בסדר לשים את מה שאתה מחפש לעבוד בו, את השם של התחום או את השם של התפקיד, ועוד כל מיני buzzwords שקשורות. דבר שני זה תמונה, אנשים שאין להם תמונה בכלל, או שהתמונה היא באיכות מאוד לא טובה, או מין סלפי, דברים שבאמת פחות מתאימים לרשת הזאת. פשוט שהאיכות תהיה סבירה והצילום יהיה יחסית ניטרלי. זהו. אז דיברנו על תמונה, דיברנו על ה-headline. מה הדבר הבא שאת רואה הרבה טעויות שם? אוקיי, אז בעיניי הכי חשוב זה ה-experience, ושאנשים שמים רק בכותרת את השם של התפקיד ואת המקום שהם עבדו, ולא מפרטים ולא נותנים בשר בשביל שאני אדע אם זה מתאים למה שאנחנו מחפשים. אז בואי נצלול קצת באמת לנקודה הזו של experience. שמתי את הטייטל שלי, ואיפה עבדתי ומתי עבדתי. אוקיי, בוא נגיד ככה, קודם כל, אם אתה מחפש עבודה, אתה יודע איזה תפקיד אתה מחפש, כך תקרא כמה תיאורי משרות, תראה באיזה שפה הם מתארים את הדברים שכבר עשית, או אולי עשית בקונסטלציה קצת שונה, כדי שיצופו שם buzzwords. כי בסוף, בתור מגייסת, גם אני לא אשב ואסתכל רבע שעה על הפרופיל, כן? אני אסתכל כמה דקות, אני אראה אם קופצים לי הדברים העיקריים. אז בואי, במקרה הכינותי מראש את הלינקדאין שלי. אני קצת שיחקתי בו, כי במקום להיות וידאו קריאייטור, אמרתי, יאללה, אני כבר אהיה iOS Developer, נראה לי יותר נחמד. אבל באמת הלינקדאין שלי, ככה הוא נראה. מה לא עובד לך פה? כאילו, בסך הכל הבאתי את הניסיון שלי, אמרתי כמה שאני עבדתי בכל מקום, מה עוד את רוצה שאני אוסיף על זה? אז הייתי רוצה שמתחת לכל תפקיד יהיו כמה בולטים, על מה היו מרכיבי התפקיד שלך, איזה פעולות אתה עשית, ואיזה תוצאות הם הביאו במסגרת התפקיד, כדי שנדע. כן. וככה חסר לי פה מידע. כן, אז אם את כמגייסת, קיבלת מהמנהל מגייס שאת עובדת איתו, את הקו המנחה, אני צריך מישהו עם שליטה בשפה הזאת, שאנחנו עובדים איתה פה. אז את, כשאת עוברת על הפרופיל שלי כ-iOS Tech Lead, את מחפשת, אם קופץ לך השפה הזו, בום, כאילו תפסתי אותה. השפה הזו, יש כל מיני מתודולוגיות עבודה שונות שעובדים איתם בפיתוח, ואז אני גם אחפש את זה, לכן זה חשוב. אז זה בנוגע לניסיון, דיברנו גם על תמונה, דיברנו על ה-headline, about us, about me. כן, about me. אז אני לא אגיד שזה לגמרי טעות, אבל מבחינתי, שוב, מהצד של הגיוס, לא צריך להשקיע המון על החלק הזה, וקודם כל, במיוחד אם יש איזשהו אתגר בלהיכנס ולצול, להשקיע בדברים האחרים, שזה ה-headline, ה-experience, תמונות. כשאת מסתכלת על פרופיל של מועמד, בין היתר קופץ לך גם הפעילות השוטפת שלו בלינקדאין, זה מה שמבדיל את הלינקדאין מהקורות חיים בין היתר. מה את אומרת לבן אדם שמחפש עכשיו עבודה? כן. והוא אומר, לא בא לי בטבעיות לכתוב עכשיו פוסטים ולהיות מאוד פעיל,
האם זה פוגע לי באפשרות למצוא עבודה באמת דרך הרשת? אז ברור שלכתוב פוסט זה דבר מאוד חשוף, וזה לא בא גם בקלות לכל אחד, אבל ממש הפעילות שלך בלינקדאין היא לא רק הכתיבת פוסטים, היא כל לייק שאתה עושה, תגובה שאתה מגיב למישהו, אז לא חייב לכתוב, כל פעילות בלינקדאין בסוף מוסיפה גם לאלגוריתם את החשיפה שלך ספציפית לתחום הזה. אז מור, באמת לסיום, אם את צריכה לבחור איזה משהו אחד שהצופה ייקח איתו מהסרטון הזה כשהוא ניגש לשפץ את הפרופיל לינקדאין שלו, איזה טיפ יש לך לתת לו? הכי חשוב לזכור זה שרומא לא נבנתה ביום אחד, ואתה לא צריך לשבת יום ומחרתיים כבר יש לך פרופיל שלם. אפשר לחלק את זה לחלקים, פעם לשבת ולחשוב על הכותרת, פעם לשבת על האקספיריאנס, ולהשתמש הרבה בפרופילים של אחרים בשביל השראה, וגם בקורות חיים שבכל זאת יש לנו ומשרתים אותנו בשביל לקחת משם דברים, זה אני חושבת הדבר שיהפוך את זה לדואבל. מור, תודה רבה. תודה.